אחד ההבדלים מדגדג אותך. אחד ההבדלים מדגדג אותך. איצקו היקר, יום הולדת שמח, אני רוצה לאחל לך המון אושר ובריאות ונחת, ולהזכיר לך שבפגישה הראשונה שלנו אמרת לי שאתה יכול לתרום לנו לא מעט, אז אני רוצה גם להגיד לך תודה רבה על התרומה הענקית שלך ועל מה שאתה עושה ונותן בשבילנו. כמובן לא מובן מאליו, ואנחנו מעריכים אותך מאוד ואוהבים אותך מאוד. אז מישהו פעם אמר לי שעל הטיטניק היו אנשים מאוד עשירים אבל לא היה להם מזל, אז אני באמת אאחל לך יותר מהכל הרבה מזל טוב. אוהבים. מזל טוב אח שלי יקר, וואלה עד 120, הרבה נחת מהילד אחי, וואלה אוהבים אותך אח שלי. איציק מזל טוב, אוהבים אותך. יום הולדת שמח, עד 120 אחי. יאללה. איציק, happy birthday, our pizza man. אוהבים אותך איציק, we love you. עד 120. We don't love a heart. איציק. איציק שלי, מזל טוב, כפרה עליך עד 120. הרבה אושר, בריאות, שמחה, אהבה, תגדלו בנחת את צאן אביב, ברכה והצלחה, שיהיה לך יום הולדת שמח, בני בכורי, אהוב ליבי. מזל טוב עד 120. גם מזל טוב, אני אוהב אותך. לא שמע. מזל? איציק, מזל טוב. אני אוהב אותך. עד 120. עד 120 שנה. תגיד לו, איציק, אני אוהב אותך. איציק, קורה. יום הולדת שמח. תגיד לו, איציק, מזל טוב. איציק, מזל טוב. כן, מזל טוב. נו, תגיד לו, מזל טוב. מזל טוב. ני. Birthday Abba, I love you. Thank you for everything. Happy birthday Papa, happy birthday Abba, happy birthday, happy birthday, happy birthday